jüdischer Dichter darf bringen in sein Gesang jene heilige Schönheit, was gibt Koyach zu leben. הוא פשוט המשורר הכי מוכשר שחי כאן. אין בעניין הזה שום, לי אין שום ספקות. לא היה אוויר, אתה היית צריך להיות מאוד מדויק. לא העזתי לדבר ולו מילה אחת ביידיש איתו. כי זה היה... לך תדבר עם שייקספיר באנגלית. He had a handshake, like iron. You know, he had... If you looked at his hands, you would never have thought that these were the hands of a poet. במחצית השנייה של המאה ה-20, למרות שהיו כאן עדיין אלתרמן ושלונסקי, הוא היה המשורר הכי מבריק והכי מוכשר שחי. הוא כתב בשפה שהציבור לא הבין.